ערב טוב וברוכים הבאים לצוותא 2, לאירוע הראשון בסדרה מילים ראשונות. זו סדרה שצוותא החליטה להתחיל להוביל מתוך רצון לטפח ולעודד יוצרים צעירים. אז הערב הזה, כיאה לערב ראשון, יש לו קצת חבלי לידה, ועוד נדבר על לידות הערב הזה, נכון רבקה? אבל אנחנו פה, ובעוד שנתיים, כשהאולם יהיה מפוצץ, ואולי נעבור לצוותא 1, תהיה לכם הזכות ולהגיד, אנחנו היינו באירוע הראשון של מילים ראשונות. לפתיחת הערב אני שמח להזמין את המוזיקאי, היוצר, הזמר המוכשר, אורי סנדר, שהאלבום השני שלו הוא עובד עליו ממש עכשיו, והשיר שלו כישופים יצא לפני שבועיים לרדיו, ותפתחו רשת ג' או גלי צהל, תענו ממנו מאוד, ואולי גם נשמע אותו הערב. אורי סנדר, בבקשה. אני אפתח בשיר מתוך האלבום הקודם שלי, הראשון, ענני ערב. הנה באים העננים עם דרישות שלום, מחופים רחוקים. הנה באים העננים עם דרישות שלום, מחופים רחוקים. זה זמן רב לא היו להם חדשות בשבילי, זה זמן רב לא היו להם חדשות בשבילי. תודה רבה. תודה רבה, מקסים. תודה רבה לאורי על הכישרון, על היופי, ועל זה שנסעת 2.5 מקיבוץ איילון שבגבול לבנון. תודה רבה, עוד תודות לחיימון גולדברג, מנכ"ל צוותא, לחיים וידר, המפיק מטעם צוותא, למיקי שבאמת מפנק אותנו במזגן בגובה
סביר, הוא לא עושה את זה בדרך כלל, אבל זה לכבודך קרן. היוצר הראשון שלנו הוא מיכאל זץ, בבקשה, בוא תעלה לבמה לקרוא שירים. אחד השירים שמיכאל יקרא לנו, היפים, באמת שירים מאוד יפים, מסתיים נדמה לי בשורה חלומות שביר, על הארגזים שם. אז אני חושב שחלומות שלכם הם לא שבירים, הם נמצאים פה בצוותא, ואני שמח על כך. מיכאל, בבקשה. תודה רבה, אבי. ערב טוב, וואו, כמה... איך אני מסונבר. אז הספר השירים שלי, שווה חלומות, יצא לפני כ3 שנים, ומתוכו אני אקריא 3 שירים ועוד 2 שירים קצרים מתוך הספר שבדרך. תודה רבה. אז השיר הראשון נקרא החוקים של הלב. אינני יודע אם הלב מתרחב או רק מחסיר פעימה כשילדיי הקטנים קוראים לי אבא. מהם החוקים של הלב? ואיך יכול להיות שאני אבא כשרק אתמול עוד פיניתי ארגזי זיכרונות מבית ילדותי החצי ריק, וזה עוד הרגיש מוחשי לרגע. אני מביט מדי פעם מעבר לכתף ומחפש את המבט של האבא שלי. זה השיר הראשון. והשיר השני נקרא עולים חדשים. במגרש המשחקים שיחקו איתי ילדים של מהנדסים, אנשי צבא, מורים, לכולם היו הורים מוכרים. וכשהיו שואלים אותי הקטן, מה ההורים עושים? הייתי עונה שההורים עולים חדשים. ברח לי הסימניה. זה נקרא עצה. ואתה בני, הישמר מחלומות של אתמול, משמש שקרנית ביום אחד גשום, מזרים עם עיניים טובות על ספסל בגן המשחקים, וממה שהיה היה. ואתה בני, הישמר מעשבים שוטים, צומחים פארים מוגנים בערוגה, מילדים גדולים ממך, דרוכים על נמלים, לשם ההנאה, מאגדות וסיפורים, וממה שהיה, היה. ואתה בני, הישמר ממורי דרך היפים, שכחו את התלמים, ממאמינים עברים שוויתרו על שאלה, וממה שהיה היה. ואתה בני, הישמר מדעות קדומות ואנשים צרים, מהבטחות גדולות וגיבורים קטנים, הישמר מהספק ששתלו בך קנאים, וממה שהיה, היה. והשיר שבעצם נועד את הספר שווה חלומות נקרא שביר. ראיתי סבלים מעבירים ארגזים לדירת השכנים החדשים, כמה ארגזים של ספרים וכלי מטבח, ועל אחד נכתב בגדול, שביר חלומות. אז זה היה כמה שירים באמת מהספר שיצא ב-2019, ושתי שירים מהספר שבדרך. הראשון נקרא חוב מבטחים. כל יום אני יוצא למפות את הים, עורם אבנים לשוברי גלים, מפזר מצופים, בונה איים מלאכותיים, שיהיו לילדים שלי חוף מבטחים לבריחה משגרה ושערות החיים. יום אחד אחזור אל החוף ואבנה מגדל אור, אעיר להם למרחקים את הדרך הביתה. והשיר האחרון, איך לא, על הצורך להניח לדברים מסוימים. יש דברים מסוימים שנחתמו ונשלמו, וצריך להניח להם ככה, כפי שהם, בצורתם הלא סימטרית העקומה, בלי אנליזות מתייסרות וחוכמה שלאחר מעשה, כמו בגד עונתי במזוודה של חופש, כמו גיבור נשכח מספר נעורים, כמו מנגינה שנתלשה ממילים. יש דברים שחפץ חיים צריך לשחרר כדי לחזור ולצמוח, להתחדש. תודה רבה. תודה רבה, מיכאל. שירים באמת מאוד יפים ומרגשים. תודה. אתה לא נולדת בארץ? לא, נולדתי במה שפעם היה קרוי ברית המועצות. אתה שולט בשפה הרוסית?
כן, כמו כל משפחה רוסית טיפוסית, הייתה לנו סבתא בסלון, אז כמובן שדיברנו רוסית, אבל העברית השתלטה די מהר. זאת אומרת, היצירה שלך בעברית היא הדבר הטבעי בשבילך, אתה לא חושב ברוסית. לא, לא. אתה כותב על חוויית האחר, על ילדים שיש להם, להורים שלהם יש תפקידים והגדרת זהות, והגדרת הזהות שלך זה של עולים חדשים. עד כמה היום במרחק השנים אתה כבר לא אחר? אני חושב שהשיר עולים חדשים זה בעצם אולי השיר שבעצם פותח את הכל. כי אני תמיד אמרתי שכשישאלו את הילדים שלי מה ההורים עושים, אני הייתי רוצה שהילדים שלי יגידו שאבא שלי עורך דין ואבא שלי משורר ואבא שלי בוועד, וכאילו זה הניע אותי הדבר הזה. אבל תמיד הרגשה שיש לי יותר פער להשלים. זאת אומרת, זה לא משהו שהשתנה גם 35 שנה אחרי שעליתי לישראל. זה לא משהו שהשתנה. אני עדיין מרגיש שיש לי איזשהו פער שאני צריך להשלים אותו ולהוכיח את עצמי קצת יותר מכולם. אתה עצמך גם עובד, נכון, בארגון של אחרים. נכון. אני עובד באלו"ט, האגודה הלאומית לילדים ובוגרים על הספקטרום האוטיסטי. עד כמה חוויית האחר שלך דוחפת אותך לעבוד עם אוכלוסיות שהן מה שנקרא אחרות? אני חושב שזה נמצא שם, כי תמיד תחושת הצדק שלי מאוד חזקה, ותמיד הרצון לסנגר ולהיות קול למי שהקול שלו בדרך כלל לא נשמע, לא במרחב הציבורי ולא בחדרים של מקבלי ההחלטות. וזה משהו שבלט בקריירה שלי, בכל התפקידים שעשיתי, זה באמת להביא את הקול האחר, להביא את הקול השונה, הקול הזה שלא שומעים אותו, ולסנגר עליו, ובעצם לשים אותו בשורה אחת עם כולם. אני חושב שזה הסיפוק המאוד גדול של החיים שלי. אני רוצה לשאול אותך עוד כמה שאלות קצרות, שאני אשאל גם את היוצרים האחרים. יש איזה שיר או טקסט שלך שכתבת הדהד למישהו אחר, או שעזר למישהו אחר, או שזה סיפור בעקבותיו שאתה יודע לספר? יש לי שיר קצר, יש לי שיר מאוד קצר של באמת 5 שורות, שאומר שכל החיים אני סוחב 2 דליים וממלמל, רק שלא יישפך, שלא יישפך. ואחרי שהשיר הזה יצא, קיבלתי מייל מאיזה מי שאמרה שב5 שורות, 25 מילים, הצלחתי לדייק לה את חוויית החיים. ואחרי 2 שבועות חלפו, והיא שלחה לי קעקוע, שהיא עשתה של איש סוחב 2 דליים. אז זה נורא מרגש, לדעת שהשירה שלך היא משפיעה, היא מצליחה לדייק הרגשות, רגשות, חוויות. אני חושב שזאת זכות גדולה. טוב, אז סיפור כזה אולי מייתר את השאלה הבאה שלי, למה להוציא עוד ספר בעולם כזה שבו צריך להוציא הרבה כסף מהכיס וקשה למכור ספרים, אבל בכל זאת אני... קשה למכור ספרים? אבל בכל זאת אני אשאל, למה? לנהל דיאלוג עם העולם, עם עצמך? אני חושב שחיים גורי כתב את זה, שגם אחרי שהוא לא יהיה, המילים ימשיכו להיות. הוא כתב את זה יותר יפה ממה שאני מתאר את זה. אבל אני חושב שזה, זאת אומרת, זה גם הרצון לשיר משהו לילדים, ואולי לנכדים ולנינים שיהיה איזה ספר שפעם הם יכלו להגיד שזה כמו משפחה שלהם כתב. ובשבילי זה, בסופו של דבר, זה גם, אולי קשור גם לעבודה שלי, למקצוע שלי, של לעזור לסנגר, אבל לסנגר בצורה פואטית, לתת לאנשים איזשהו כלי. אתה עורך דין שמשמש כסנגור? כן, כאילו לא פלילי, אבל סנגור, בוא נגיד, ציבורי, כן. זאת אומרת, זה גם לעזור לדייק את חוויית החיים, לתת, אם באמת התברכתי ואני יכול במילים לדייק דברים וכאילו להביע דברים שאולי אחרים לא יכולים, ואז הם לוקחים את המילים שלי וכאילו מקרינים את זה על עצמם. אני חושב שזה הזכות הכי גדולה שיכולה להיות. מתי אתה כותב שירים?
אין שעה. זאת אומרת, אשתי אומרת שיורד מסך. יורד מסך ואני כאילו, אני לא איתם. כאילו זה יכול להיות עם המשפחה רגע בסלון או באמצע ישיבה בעבודה. זה יכול להיות גם בנסיעה בתחבורה ציבורית או רגע נסיעה באוטו ואני רגע עוצר בצד ומשרבט משהו בטלפון. אז אין לזה חוקיות מסודרת. מתי שזה כאילו, מתי שזה יורד. ולסיום, איזה שאלה הייתי אמור לשאול אותך ולא שאלתי? איזה שיר שלי אני הכי אוהב. אז תספר, אני לא שואל שאלות כאלה. אני לא כתבתי את השיר הזה, אז אני לא יכול לענות לך. טוב, תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. אורי סנדר, בבקשה.